נאופלם מציגה הסיר הבריא, היחיד עם ציפוי האקולון החזק פי 40 מכל ציפוי קרמי אחר. מחפשים חוויה חדשה במטבח? מחפשים בישול טעים ובריא יותר? מחפשים להתענג על טעם ועיצוב? לראשונה, הסיר הבריא מביא עליכם למטבח את כל אלה בשלל צבעים מדהימים ועם ניקוי קליל. תשכחו מסיר הטפלון הנסרט המיושן ושדרגו את חוויית הבישול שלכם בעזרת הסיר הבריא. בעזרת טכנולוגיית הציפוי הקרמי הייחודית של נאופלם, הסיר הבריא, המילה האחרונה בסירי הבישול, עושה את כל מה שסיר הטפלון הישן שלכם עושה, אבל הרבה יותר טעים, בריא וטוב. פיזור חום מושלם, הודות לתחתית הספיידר. חלק ומושלם, האוכל אינו נדבק. בעת רתיחה, הנוזלים לא גולשים. סיר יציקה ללא ברגים, לניקוי מהיר וקל. עמידות מושלמת מפני שריטות, ללא ציפוי הטפלון המתקלף. עיצוב מהמם ושלל צבעים מרהיבים. כל שף יודע שבישול מושלם מתחיל בסיר איכותי מושלם ובריא. חוויית הבישול שלכם עומדת להשתנות לטובה. הזמינו עכשיו את הסיר הבריא ותיהנו ממבצע מיוחד, ואולי אפילו תקבלו את הסיר הבריא מתנה. אל תשכחו לראות גם את הסרט על המחבת הבריא בתיאבון.